מאבקי כוח יכולים להתלקח בקלות למלחמת אחים עקובה מדם. בדיוק על זה התלבט דוד שנים לפני שהוכתר למלך. הוא חי בסוף ימי השופטים, ימים לא פשוטים בהם עם ישראל נלחם על הריבונות שלו בארץ וביקש מלך שיאחד אותם ויושיע אותם מהפלישתים. אבל דוד לא היה מועמד לכתר בלשון המעטה. הוא היה כבשה השחורה של המשפחה, הילד הקטן שזורקים אותו לראות את הצון. אבל בתוך תוכו הוא תמיד ידע שיש בו הרבה יותר מזה. הבעיה הייתה שהוא היה היחיד שחשב ככה. אף אחד אחר לא ראה את זה. לא האחים שלו, לא אבא שלו, אפילו לא שמואל הנביא. ויום אחד, משום מקום, הכל השתנה. במלחמה ענקית מול הפלישתים הוא הורג לבדו את גוליית, מושיע את עם ישראל, ופתאום כולם מכירים בגדולה שלו. שר צבא בכיר, הוא זוכה להתחתן עם בת המלך וכל העם מתאהב בו. אפילו המלוכה הובטחה לו בחשאי. ודווקא אז, כשכל מה שהוא חלם עליו התחיל להתגשם וכולם התחילו להכיר בו, דווקא אז הדברים התחילו להסתבך. שאול מלך ישראל התחיל להרגיש שהוא מאבד את הכתר והתחיל לעשות הכל כדי להרוג את דוד. שוב, בין לילה, החיים של דוד מתהפכים. ולא רק שהוא מאבד את כל הגדולה שהוא זכה לה, הוא יורד למעמד הרבה יותר נמוך. הוא הופך לפושע נמלט עם דין מוות. המבוקש מספר אחת בישראל. ואחרי כמה חודשים של בריחות, הוא ועוד כמה מאות אנשים מתקבצים אליו לכאן, המקום הכי טוב למסתור בכל ארץ ישראל, מדבר יהודה. התנאים כאן קשוחים, חם ביום, קפוא בלילה, אבל מצד שני יש מים קצת יעילים שאפשר לצוד, והכי חשוב, אין ספור מערות ונקיקי סלע שאפשר להסתתר בהם. ואחרי חודשים שהם מנסים לשרוד בתנאים הקשים כאן, יום אחד, דוד ואנשיו קמים בבוקר וקולטים צבא אדיר של 3,000 לוחמים מהסיירות הכי מובחרות של הצבא הישראלי, מתקדם לעברם. 3,000 לוחמים! זה בערך כמו לגייס את סיירת מטכ"ל, גולני, שלדג, גבעתי, צנחנים, סיירת כפיר, סיירת תותחנים, מה עוד שכחתי? שריון, מלא לוחמים! וברור לכולם למה הם מגיעים. אבל דוד ואנשיו היו חכמים, ובמקום להתחבא במערות הגבוהות בצורי היעלים, שם היה הכי צפוי שהם התחבאו, הם עושים הפוך על הפוך. הם מתחבאים דווקא במערה שכל מי שמגיע למדבר יהודה עובר לידה. זו שיושבת על הדרך הראשית בה הצבא של שאול הלך, ולכן הם לא יעלו על דעתם לחפש בה. אז דוד ואנשיו עומדים בדממה, שומעים את כל הלוחמים עוברים בפתח המערה, וכפסע ביניהם ובין המוות. חושך מוחלט, כל הצבא עובר על פניהם בחיפושים, דממת הלחות. הלב דופק מהר, רגועים מבחוץ, סוערים מבפנים, מתפללים שאף אחד לא ייכנס. ופתאום, דמות נכנסת למערה. היא מתחילה להתקרב אליהם והם מזהים אותה, שיואו, זה שאול המלך. עוד רגע הוא ייכנס עם עוד חיילים וזה הסוף שלנו. אבל אז קורה דבר מוזר. שאול נכנס לבד, אף אחד לא בא איתו. הוא מסתכל ימינה, שמאלה, מתיישב ומסך את רגליו, עושה את צרכיו. זה היה קרוב. אחרי רגע כולם מבינים, שיו, זה הרגע שלא חיכינו, ותופסים את דוד בהתרגשות ואומרים לו, הנה היום אשר אמר אדוני אליך, הנה אנוכי נותן את אויבך בידיך ועשית לו כאשר איתיו. אבל דוד, במקום לסיים את מסכת הרדיפות הזאת, להרוג את שאול כאן ועכשיו וזהו, קם ממקומו, מתגנב בתממה, חותך את כנף מעילו של שאול וחוזר אחורה לאנשיו. והלוחמים שלו כועסים עליו, למה לא הרגת אותו? ומנסים הם בעצמם לרוץ ולצאת אליו. אבל דוד עוצר אותם בכל הכוח ולא נותן להם. ויאמר לאנשיו, חלילה לי מאדוני אם אעשה את הדבר הזה לאדוני, למשיח אדוני, לשלוח ידי בו, כי משיח אדוני הוא.
וישסה דוד את אנשיו בדברים, ולא נתנם לקום אל שאול. שאול קם מהמערה והלך לדרכו. אבל זה לא הסוף, כי אחרי ששאול התרחק קצת, דוד יוצא מהמערה וצועק לו, אדוני המלך! הנה היום הזה ראו עיניך את אשר נתנך, אדוני, היום בידי. ואומר, לא אשלח ידי באדוני, כי משיח אדוני הוא. ויאמר שאול, הקולך זה בני דוד. וישא שאול את קולו ויבק. ויאמר אל דוד, צדיק אתה ממני, כי אתה גמלתני הטובה, ואני גמלתיך הרעה. זה נשמע כמו סוף טוב, אבל האמת היא שזה לא ממש עזר. שאול ממשיך לרדוף את דוד, ודוד ואנשיו ממשיכים לברוח. איזה סיפור. אבל השאלה היא, למה דוד לא הורג את שאול? הרי הקם להורגך, השכם להורגו, זו הגנה עצמית. דוד יודע שמגיע לשאול למות על כל מה שהוא עשה. דוד המלך אומר את המילים הבאות, ישפוט אדוני ביני וביניך, ונקמני אדוני ממך, אבל ידי לא תהיה בך. לא אשלח ידי באדוני, כי משיח אדוני הוא. משיח הוא מלך, זה שראשו נמשך בשמן המשחה. וכשאתה מתנקש במלך ישראל, זה מאוד בקלות יכול להתגלגל למלחמת אחים עם מאות אלפי הרוגים. וזה קרה לנו כמה וכמה פעמים לאורך ההיסטוריה. ואפילו במדינת ישראל שלנו, 22/6/1948, מלחמת העצמאות, מנחם בגין, מפקד האצ"ל, עומד על סיפונה של אלטלנה שחונה מול חופי תל אביב. ודוד בן גוריון, יריבו הפוליטי, פוקד על הפלמ"ח להפציץ את האונייה עם כל מי ומה שבתוכה. ובגין, בגבורה אדירה, תחת ההפצצות והפגזים, כשאנשים שלו נפצעים ונהרגים, פוקד עליהם לא לראות בחזרה. אכן, יש דמעות מצילות. יש, והברירה היא דמע או דם. כי לעתים, מוטב שאחד ייתן דמעות לב על תועבה שנעשתה בישראל, מאשר רבים רבים יבכו על תוצאותיה. ולא הייתה מלחמת אחים הדדית בישראל, שהייתה מחריבה את ישראל בטרם יקום על אף הכל. מלכות היא לא מטרה בפני עצמה, מלכות היא אמצעי, אמצעי להיטיב עם העם שלך, גם כשזה בא על חשבון עצמך. ובזכות אנשים גדולים שידעו לספוג ולדמוע ולא להקות בחזרה, למרות חוסר הצדק, אנחנו עדיין כאן היום.